שבנו אליכם באווירה קצת אחרת, היום תצזיין באדר, 73 שנים למערבי השיירות, בפינתנו שאל את המומחה, אנחנו רוצים היום לדבר עם מי שהיה מנהל בית ספר שדה של כפר עציון, והיום מרכז המשק, ירון רוזנטל, שלום. ערב טוב. בוא נדבר קודם כל על שיירת נבי דניאל ושיירת יחיעם, קצת פרטים היסטוריים. למעשה, השיירות למעשה החלו לשחק תפקיד במלחמת העצמאות, כשהערבים הבינו שהדרך היחידה שלהם לנצח במלחמה זה להתקיף את הדרכים. רגע, ולמה... ירון, סליחה, מזל שאנחנו מוקלטים, הייתה איזה בעיה? מה קרה? אוקיי. Okay. ירון, אתה שומע אותי? יש בעיית סאונד? אנחנו מסדרים את זה. לא, זה בעיה שלכם, זה שבנו אליכם ואנחנו עכשיו באווירה קצת אחרת. היום תצזיין באדר בשנת תשח, לפני 73 שנים הותקפו השיירות, שיירת נבי דניאל ושיירת יחיעם. ומצטרף אלינו עכשיו המומחה שלנו, פינתנו שאלת המומחה, ירון רוזנטל, מי שהיה מנהל בית ספר שדה כפר עציון והיום מרכז המשק של הקיבוץ. שלום, לילה טוב. לילה טוב, שרה, לילה טוב לצופים. אז קודם כל קצת פרטים היסטוריים על השיירות ועל שתי השיירות הספציפיות האלה. למעשה, כל נושא השיירות מתחיל לשחק תפקיד בעקבות קרב מאוד מאוד חשוב שהיה בגוש עציון, בצפון גוש עציון, כבר בינואר. הערבים מתקיפים את שני הקיבוצים הקטנים ביותר שהיו בגוש, אולי בארץ בכלל, את רבדים ועין צורים. וכל הכוח הערבי מדרום לירושלים מתקיף שני הקיבוצים ולא מצליח לכבוש את הקיבוצים האלה, ומבינים שאין ברירה, הדרך היחידה לנצח במלחמה, זה לא להתקיף יישובים, לא להתקיף קיבוצים, אלא להתקיף את הדרכים שמובילים ליישובים המבודדים. וככה למעשה הם מתחילים מינואר 48, מתחילים במצור על ירושלים, על גוש עציון, על יחיעם ועל הגליל ועל הגליל המערבי ובנגב, ובכל מקום שיש יישובים מבודדים, הערבים מבינים שאת היישוב הם לא יצליחו לכבוש, אבל את ההספקה שבה תלוי הקיבוץ או היישוב, הם ינסו להתקיף. ובקיבוצים הללו, גם ביחיעם וגם בכפר עציון, גרים גם ילדים, נשים, נלחמים חברי הקיבוץ, לצד לוחמי פלמח, חיש ואחרים, ובאיזשהו שלב צריך גם לפנות את הילדים ואת האנשים בגלל המתקפות האלה על הדרכים ועל הקיבוצים. שיירת נבי דניאל ושיירת יחיעם, אלה שתי שיירות שבהם מחיר הדמים קשה מאוד. נכון, בשיירת נבי דניאל היו לנו 15 הרוגים, ובשיירת יחיעם 47 הרוגים, ושיירת חולדה שהייתה באותו שבוע, כמה ימים אחר כך, 21 הרוגים, ובאמת יישובים מבודדים מבינים שהדרך אליהם היא כבר לא בטוחה, וכבר יהיה קשה מאוד להביא הספקה, ומתוך אותה מצוקה, מצוקה אדירה, למעשה מבינים במטה ההגנה בירושלים, בתנועה, בעצם בגורמים הציונים, שהדרך לא יכולה להיות הגנה, ועוד הגנה על השיירות, ועוד מיגון, ועוד נוטרים, ועוד שמירה, עוד פורץ מחסומים, אלא הדרך חייבת להיות בהרחבת הדרכים הצרות, ובעצם בכיבוש כל האזורים ששולטים על הדרכים. כן. ולמעשה... רק צריך, אני חושבת, ירון, לעצור רגע להבין את המספרים. אם אנחנו חס וחלילה היינו סופגים 100 הרוגים מפיגועים בשבוע, כמו שבעצם קרה באותו שבוע קשה של אותם שלושת השיירות, זה היה בלתי נסבל, ואנחנו מדברים
על חברה שהיא קטנה פי 10, אם אינני טועה, או אפילו עוד פחות, כלומר, כמה יש אז בארץ? 600 אלף איש? 600 אלף יהודים. 600 אלף יהודים, זאת מכה ממש ממש קשה. מכה קשה מאוד, גם מכה מורלית, אבל גם הבנה שאם רוצים להחזיק את אותם יישובים, יישובי ספר, הדרך לא יכולה להיות להמשיך למגן את השיירות. אנחנו מדברים על תפיסה שאומרת, במקום בו תעבור המחרשה, שם יעבור קו הגבול. את קו הגבול לא יקבעו באום, ולא יקבעו בהסכמים בינלאומיים, יקבעו הקיבוצניקים, שיוחזו את התלם האחרון, והדרך לקיים קיבוצים זה לתת להם הספקה, להביא להם תרופות, להביא להם כלי נשק, ואת הדבר הזה אי אפשר היה יותר לקבל. ובאמת, מבצע נחשון, שהוא המבצע ההתקפי המשמעותי ביותר במלחמת העצמאות, אולי המבצע ההתקפי הראשון במלחמת העצמאות, הוא נולד כמה ימים אחר כך, כתוצאה מאותם שלושת שיירות, מאותה הבנה שאי אפשר יהיה להמשיך לקיים, אפילו את ירושלים, כי כן. ירושלים כי הדרך אליה נצורה, ואז בעצם התחילו כל הקרבות בדרך אל ירושלים. כן, אנחנו חייבים לסיים, אבל אני לא יכולה להישאר רק בהיסטוריה. אמנם אנחנו היום בט"ז באדר, ורצינו לציין את הרגע הזה של ההתקפה על השיירות, אבל אנחנו 73 שנים אחרי שמלכה נפלה, קיבוץ כפר עציון בעצם נפל, הרבה מאוד הרוגים, הרבה שהלכו לשבי, אבל עכשיו אתה מרכז משק של קיבוץ חי, פועם, נושם, כשהנינים של אותם אלה שנפלו בכפר עציון גרים בקיבוץ. תגיד על זה כמה מילים. כן, אנחנו, ונמשכת שיירה, אנחנו בסך הכל עוד חוליה אחת בשרשרת, ואותם שיירות שבעצם יצאו בתשך להביא הספקה לגוש עציון, היום כשהגוש פורח ומסגשג, אז כל המציאות הזאת נראית לגמרי הזויה, אבל אנחנו כמובן לא שוכחים את אותה תקופה, ולא שוכחים את אותם חללים, שבעצם בזכות המסירות שלהם והדבקות שלהם, גם הצלחנו בסופו של דבר לחזור, ובסופו של דבר, האורות המנצנצים של גוש עציון המתחדש, הם גם מזכירים את מלכה שנפלה, וגם את מלכה שקמה, ואנחנו כמו אותם שייטים בנהרות באנגליה, מתקדמים קדימה, אבל מסתכלים אחורה. את כפר עציון משתתפת איתך במילים היפות האלה. ירון רוזנטל, תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. ועכשיו, כמו בכל לילה, אנחנו מבקשים לסיים עם פסוקו של יום. הוא מצטרף אלינו עכשיו, זאב קיציס, דוקטור זאב קיציס, מרצה לחסידות ועורך האתר זושה. שלום, לילה טוב. שלום וברכה, לילה טוב. ואנחנו רוצים לסיים עם סיפור חסידי. אני בטוחה שהוא גם קשור איכשהו לפורים. מה הקטע שבחרת לנו? כן, אז אנחנו באמת נמשיך קצת את פורים, את הסוף סוף של פורים, של שושן פורים. סיפור קטן מהמפעל שלנו, של זושה, סיפור פורימי. ובו מסופר, פעם אחת בחג הפורים, הנה אני קורא את הסיפור, נודע לבעל שם טוב כי גזרה קשה נגזרה בשמיים על עם ישראל. מה עשה? קיבל על עצמו תענית ועל חסידיו ציווה להיות בשמחה. אחר כך קרא בעל שם טוב את מגילת אסתר כנהוג, ובשעת הקריאה נפלה טעות בקריאתו. אחר כך אמר הבעל שם טוב לתלמידיו, כי כך נתבטלה הגזרה הרעה. חלק אחד בוטל בשל התענית, החלק השני בשל השמחה ששמח הקהל, והחלק השלישי נתבטל בזכות הטעות שטעה. עכשיו, כיוון שאני מכירה אותך, אני מניחה שאתה תתעקש על העניין הזה של טעות. איך טעות ברור. יכולה לתקן גזרה? נכון, אז אני חושב שבאמת הרעיון הזה שדווקא טעות, אבל שם טוב בעצמו לא ידע את זה בתחילת הסיפור, אבל תוך כדי האירועים הוא הרגיש שדווקא הטעות בקריאת המגילה, כשהוא קרא ונעשה טעות, דווקא אז זה מה שפתר את הבעיה, ואני מרגיש שזה מאוד קשור לפורים. אמנם כבר פורים עבר, אבל אולי אנחנו צריכים לקחת מזה גם משהו לאחרי פורים. הרעיון הזה, פורים מלמד ששמחה זה לא מספיק. שמחה זה בכלל רעיון מאוד חסידי. אלא צריך גם איזה יסוד אחר, יסוד שאולי יש בו מעבר לשמחה, איזה צחוק, איזה שעשוע. הרי טעות זה סוג של הפתעה,
לסוג של משהו שיש בו הומור, שיש בו צחוק. ואני מרגיש, אולי הבעל שם טוב גם ירגיש, שהטעות קודם כל היא הופכת אותן להיות יותר אנושיים. הנה, אני קצת מתחיל להסביר. הטעות הופכת אותן להיות יותר אנושיים. ומעבר לזה, טעויות, היסוד האקראי, מי שנותן לעצמו לטעות, וגם האדם שנותן לעצמו להשתנות. אני חושב שהבעל שם טוב, לא רק שהוא עשה טעות, אלא אולי הוא נתן לעצמו לטעות. לא כל אחד מאיתנו מעז לטעות, מעז לטעות, אבל זה אומר שהנה אנחנו גם מעזים להשתנות. אני אוסיף על זה עוד משהו, אני חושבת שיש משהו בטעות שבעצם אומרת, הפתרון לפעמים נמצא בכאוס. אנחנו נמצאים עכשיו בכאוס, ואנחנו עם גזרה קשה. ואנחנו באיזה מין תחושה שאנחנו רוצים לשמוח, או רוצים לעשות תענית, אנחנו לא יודעים איפה לשים את עצמנו כדי שהגזרה הזאת תתבטל. ונדמה לנו שאם כולם יעשו חיסונים, או שכולם יישארו בבית, או שכולם בעצם יחזרו לבית, אנחנו לא בדיוק יודעים איך להתמודד עם המגיפה הזאת. ואולי מה שהבעל שם טוב אומר זה בעצם לפעמים מה שלא נעשה, איזה טעויות שנעשה, או כן דברים נכונים שנעשה, זה בידי הקדוש ברוך הוא, וטיפה נכון. לשחרר, וזה מין סיפור שהוא בעד הכאוס. יש פה איזה יסוד של שחרור, ואיזו הזמנה להפתעות. לפני שנה בפורים קיבלנו בהפתעה את הקורונה, ועכשיו אנחנו מחכים להפתעות הפוכות, להפתעות טובות. אבל מאוד. באמת יש פה איזה יסוד פחות רציני, ופחות מנסה להחזיק, אלא לתת לשינויים האלה, להתפתח, והעיקר להצליח להשתנות. זה הברכה כן. הגדולה של פורים, שאני מקווה שנמשיך אותה לאורך השנה כולה. הלוואי, דוקטור זאב קיציס, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה לך לילה טוב. לילה טוב, לילה טוב. ולילה טוב גם לכם, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11 בלילה, להתראות. שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי. מיד נסכם את כל חדשות היום, אבל קודם זה. הכתבה נגד החרדים שפורסמה בערוץ 12 בערב שבת. בערב שבת את הכתבה עשה אילן לוקאץ', עמיתי לשעבר בערוץ 12. הוא גם מי שממש נלחם בחרדים שגרים לידו, והוא גם כתב בעבר, וסליחה שאני חוזרת על המילים הקשות, חנך את ילדך לבוז ללובשי השחורים, הסבר להם שמדובר במפגרים קליניים עם הפרעה נפשית. על היהדות הוא אמר, דת מפגרת המבוססת ככל הדתות על טעות, וגם לה הוא רוחש בוז עמוק עמוק. למה אני כל כך משקיעה בלחזור על הדברים שבעיקר מלמדים על הבורות ועל היהירות של מי שאומר אותם? הרי לדברים עיוורים ומנותקים כל כך מההיסטוריה המפוארת של העם של עצמך, אלה בדרך כלל, זה בדרך כלל גול עצמי. אדם שמדבר כך חושף את נמיכות קומתו האינטלקטואלית, למרות שאני בטוחה שלוקאץ' מרגיש מאוד אינטלקטואל כשהוא מדבר כך. ואני חוזרת על זה, כי זה המפתח להבנת הסיבה שערוץ 12 מרשה לעצמו לפרסם כתבות חד צדדיות ומניפולטיביות כנגד החרדים. יש שם אנשים שנמצאים בתחושת אדנות, התקשורת שלהם, המדינה שלהם, ואם הצד שלהם מפסיד שוב ושוב בבחירות, המשמעות היא ש... גנבו להם את המדינה. ברגע שזאת התחושה, כל האמצעים כשרים, הם יפיצו את השנאה שלהם בכלים הכי כבדים והכי רבי עוצמה שניתנו בידם. זה קורה כבר שנים, אבל כמו כדור שלג, האנרגיה הזאת צוברת עוד ועוד עוצמה ומפרידה ומפלגת בינינו. ממש אומר זאת לצערי. ואם זה מזעזע גם אתכם, פשוט תעברו ערוץ. ועכשיו, נשאר חדשות היום. פותחים באירוע קשה שהתרחש הערב בשכונת מאה שערים בירושלים במהלך הפרות סדר במקום. גבר כבן 30 נהרג מדריסת רכב, כך זה נראה הלילה. אוקיי, אנחנו ערכנו את התיעוד הזה, זה עדיין קשה מאוד לצפייה. הנהג הפוגע הפלסטיני ששימש בעבר כנהג עבור מרכז רפואי בירושלים ניסה להימלט רגלית מהזירה לאחר הדריסה, אך נעצר בידי שוטרים. מתחקיר ראשוני עולה שהושלחו לעברו אבנים ובוצעו ניסיונות להכנסת, להיכנס לרכב טרם הדריסה. חקירת האירוע
נמשכת. אני מבקשת להפסיק לשדר את התמונות האלה תוך כדי. תודה. כתבנו מוטי קסטל מביא את עדותו של יהוידע בן ציון שתעד את הדריסה. רכב ניסה לעבור והתחילו לתקוף אותו, להתקיף אותו כל מיני שבבניקים, ולא היה לו איך לנסוע, אז הוא ניסה לחתוך דרך החומה השלישית, והוא נסע כמה פעמים הלוך חזור, ואחרי שהוא דרס את הבן אדם, הוא השאיר אותו ככה בין שתי הרכבים, והוא נמלט מהמקום. זמן קצר לפני כן ובסמוך למקום הושלכו אבנים ונפצים לעבר משרד החינוך, בזמן שהשרים ישראל כץ ויואב גלנט נכחו במבנה, השניים חולצו מהמקום. בתוך כך, ראש הממשלה ושרי החינוך והאוצר הודיעו הערב בהצהרה לתקשורת על מתווה חזרה לכיתות לכלל התלמידים ביישובים הירוקים והצהובים. עוד הודיעו על הארכת שנת הלימודים עד לסוף חודש יולי. יש צורך להשלים את פערי החינוך שנוצרו במהלך השנה הקשה הזאת, ולכן שר החינוך ואני מביאים מתווה עקרוני להארכת שנת הלימודים גם בחודש יולי. אנחנו חייבים לתת לכל ילד וילדה בישראל את ההזדמנות להשלים את מה שהם החסירו. לא תתפלאו לשמוע שיושב ראש ארגון המורים רן ארז אמר שהחינוך העלי יסודי יסתיים כמתוכנן באמצע חודש יוני, אך קרא למורים להירתם ולעבוד גם בחודש יולי תמורת שכר ולפי שיקוליהם. עכשיו לסערת הטיסות בנמל התעופה בן גוריון. מחר תצביע הממשלה על ביטול ועדת החריגים בצד שיאפשר לישראלים לשוב ארצה ולהצביע בבחירות הקרובות לכנסת. במסיבת עיתונאים שכינסה השרה רגב בנתב"ג היא אמרה, נצטרך להחזיר כ-25,000 ישראלים לארץ, תידרש אכיפה מוגברת כדי למנוע כניסת מוטציות והדבקה של הציבור. שיהיה לנו בהצלחה עם הדברים האלה. לצד הדברים של רגב, קבינט הקורונה אישר היום על הארכת חובת הבידוד במלוניות לכלל השבים לארץ. בעלי תעודת מתחסן או מחלים אינם מחויבים בבידוד. המתיחות מול איראן, הוול סטריט ג'ורנל מפרסם שהממשל בטהרן דחה הצעה של ארצות הברית והאיחוד האירופי לקיים בשבועות הקרובים שיחות ישירות על הסכם הגרעין. לפי הדיווח, האיראנים הציבו כתנאי להשתתפות בשיחות התחייבות של אמריקנים להסיר חלק מהסנקציות נגדה. במקביל לחשש בישראל מצד החזרה להסכם הגרעין, הערב שמענו על פיצוץ בשלהי באזור דמשק. אנחנו מיד נתעדכן בעניין הזה. לעניין הבא, בשעה זו נערכת ביהוד הלווייתו של יוסף חיים שלום, זיכרונו לברכה, לוחם מילואים בן 26 מאור יהודה שנהרג בהתנגשות בין רכב פרטי למסעית סמוך לצומת רעים, יהי זכרו ברוך. לוחם מילואים נוסף שהיה עמו נפצע קשה בתאונה ופונה במסוק לבית החולים סורוקה שבבאר שבע, נאחל לו רפואה שלמה. הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים מעדכנת שמתחילת השנה נהרגו 43 בני אדם בתאונות דרכים. סעו יותר לאט חברים, אולי הורג לכם קצת את הזמן, אבל לפחות תחזרו הביתה בחיים. תחזית מזג האוויר לסיום, במהלך הלילה יחל לרדת גשם מקומי קל בצפון ובמרכז. הגשם ימשיך לרדת גם במהלך היום ותורגש ירידה בטמפרטורות. בשלישי צפוי גשם בעיקר בצפון ארץ, וברביעי הגשם מתחזק והתפשט בהדרגה עד לצפון הנגב. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, כתבנו המדיני והפוליטי. לילה טוב לך. לילה טוב, שר. כמה מילים על התקיפה באזור דמשק. כן, אז סמוך לשעה 10, מספר טילים משוגרים לאזור שדה התעופה בדמשק, ופוגעים במטרות איראניות מובהקות, הפעם לא איזה שהם יעדים שקשורים לארגון הטרור חיזבאללה, ועל פי הדיווח מצליחים להשמיד שם כמה וכמה מטרות, שעל פי מה שאני מבין, יועדו לאחסון נשק רב שהיה סמוך לשדה התעופה. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שכרגע לא מדווח על נפגעים בקרב הצד הסורי, וכמובן שתמיד עולות הספקולציות האם האירוע הזה הוא בא בתגובה לאירוע שהיה ביום שישי האחרון, כאשר ספינה שנמצאת בבעלות של ישראלי, היא הותקפה על ידי
תקיפה שכרגע מיוחסת לצד האיראני, ואולי יש פה איזשהו ניסיון לעשות איזשהו גמול. כמובן שהתקיפה כרגע לא מיוחסת בשום צורה, ודאי לא לכוחות הביטחון של מדינת ישראל. אנחנו רק יכולים להגיד שהתרחשה לפני בדיוק שעה, כן. והסיפור במזרח התיכון, כמו בכל יום, מעניין מתמיד. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב, אני מניחה שאנחנו נדע פרטים נוספים בהמשך. בואו נדבר על קצת פוליטיקה וקורונה, כן. כשהם נפגשים ביחד, המתכון הזה הוא רע בדרך כלל, ועכשיו חילופי האשמות בין השרים גנץ ורגב בעניין הטיסות הנכנסות. כן, אז באמת בעניין הזה, לאחר שלפני כחודש וחצי, היה לחץ מאוד גדול, לסגור את נדבג. כרגע יש איזשהו לחץ דווקא לפתוח את נדבג, ועל כן היום מכנסת השרה מרגב, שרת התחבורה, עדכון, תדרוך לכתבים בתוך טרמינל אחד, הטרמינל היחיד שעובד כרגע במדינת ישראל, ולמעשה אומרת, אני עכשיו אספר לכם מה הפרטים הנכונים, ואפילו היא משיבה לשאלת ערוץ 20, ואומרת, בוועדת החריגים יש 3 נציגים לכחול לבן, רק נציג אחד לליכוד, הם יודעים היטב מה קורה שם, גם יושב ראש ועדת החריגים. מה אומר, גנץ אומר? גנץ מצידו אמר, אנחנו רוצים שקיפות, והשרה מרגב אמרה, אתה מוזמן לשלוח את הנציג שלך עוד אתמול בלילה, הוועדה מתכנסת 3 פעמים ביום, ועל כן היום בפעם הראשונה, גנץ כשר משפטים, שולח את הנציגה שלו לוועדת החריגים, שהגיעה לראשונה. בוא נדבר על, בעצם אני מניחה שהסערה הזאת בין השאר הובילה ללחץ פשוט לבטל את כל העניין של אי חזרה לארץ, נוסיף לזה את הרצון שיבואו להצביע בבחירות, והנה אנחנו מכניסים לישראל בצד שנראה לי פשוט לא סביר בעליל, 25,000 איש שרוצים להגיע לארץ? אז חשוב להגיד שזה גם היום נאמר בתדרוך, שהיכולת קיבולת של פיקוד העורף ומשרד הבריאות היא הכנסה של כ-700 אזרחים מדי יום. שמה אנחנו יודעים על מצבם הרפואי של אותם אזרחים? אין אזרח שנכנס למדינת ישראל ללא בדיקת קורונה. מה זאת אומרת? הוא הגיע עכשיו לארץ, הוא נבדק והוא לא יוצא משדה התעופה עד שלא נדע מה מצבו? הוא נדרש לבדיקת קורונה, ויתרה מכך יש גם את מלוניות הבידוד. כרגע מנסים במשרד התחבורה ביחד עם משרד הבריאות לעבוד על הפיילוט של הצמיד האלקטרוני. רגע, עכשיו, הדבר הזה היה נכון בתחילת הקורונה, כשאנחנו לא ידענו שיש מוטציות. נכון מאוד. אנחנו אמרנו, אוקיי, מי שנכנס יהיה בבידוד כמו כל בן אדם חולה אחר. נכון. עכשיו כשכל חולה שמגיע מחוץ לארץ יכול גם להביא מוטציה, מה ההיגיון? נכון, ועל כן משרד הבריאות באמת מתנגד לדברים, ועל כן הוא הציב רף שלא יותר מ-700 אזרחים ביום שנכנסים אל מדינת ישראל, וככה באמת יש לו את היכולת לנטר חלילה אם ייכנסו מוטציות אחרות. בסופו של דבר מדובר על החלטה מדינית. ממשלת ישראל החליטה כן לאפשר לאזרחים מסוימים לחזור, והציבה בראש מעייניה כרגע מטרה להחזיר כמה שיותר עד לבחירות באמת, כדי שכמה שיותר יצביעו. זאת השנה הראשונה באמת שמאות אלפי ישראלים שבדרך כלל שוהים בחול בזמן הבחירות יהיו בארץ. זאת כרגע מטרת העל, ועל כן יש סיכון גדול שבהחלט במשרד הבריאות מצביעים עליו, טירוף. שבכמות שנכנסים יכול מאוד להיות שגם ייכנסו וריאנטים נוספים. אל לנו לשכוח שפתיחת שמיים לדובאי הכניסה הרבה מאוד מוטציות, ועל כן יש ביקורת גדולה. הכניסה קודם כל חולים, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה, מה המוטציות שנכנסו דרך דובאי, אבל ברור שזאת הייתה טעות, וכבר הודו בטעות, אז לחזור על זה שוב. אין מוטציה ישראלית. כל המוטציות שנמצאות כאן, לרבות הבריטית, שהיא מהווה יותר מ-70% מהתחלואה במדינת ישראל, מקורן בחוץ לארץ. טוב, אני מקווה שאתה לפחות ככה מתערב בעניינים כשמתאפשר לך במסיבות עיתונאים כאלה ואחרות, אבל זה באמת מחר חיסון שני. בהצלחה רבה, קח לך יום חופש יום אחר כך, אבל זה לא נורא. בוא נדבר על ההחלטה של בגץ. כן. הצפויה יש לומר להכשיר את אבתיסאם מראענה לריצה לכנסת. נכון, אז מלבד השופט מינץ, כלל השופטים למעשה גורסים הסברה שאין לפסול את אבתיסאם מראענה מקום 7 במפלגת העבודה, והשופט מינץ מנמק שדווקא יש ראיות סבירות, והוא גם יתרה מכך מוסיף פרט מעניין, הוא אומר, לדעתו
היא לא התנצלה בצורה שצריכה לאפשר לסלוח לה, והוא גם מטיל ספק בכנות שלה, שזה דבר מעניין ששופט עליון בעצם מנמק על כך. היא כמובן תוכל להתמודד בכנסת, בניגוד להחלטה של ועדת הבחירות, שהחליטה לפסול אותה, כפי שאמר... צריך לומר אבל שמספר 7 בעבודה כרגע לא ריאלי, ואולי עוד פחות ריאלי בגללה. כן, אבל אני לא בטוח, אני חושב שבסופו של דבר הם די יציבים על 6 מנדטים, ובסופו של דבר להרוויח את המנדט הנוסף יהיה להם קשה, אך בהחלט, על פי מה שהרבה מאוד מפלגות כרגע אומרות, הם לא יהיו מוכנים לשבת בקואליציה עם אותה גברת מראנה, שאלה אם באמת הם יעמדו במילתן. והתשובה היא לא. אלעד ביטון רוזן, תודה רבה, לילה טוב. גם לך לילה טוב. אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו אילון זרמון, יושב ראש זרמון גרופ, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב להודיה קריש חזוני, הכתבת המדינית של מקור ראשון. לילה טוב. בואו נדבר רגע על הסערה סביב הנושא של הטיסות חזרה לארץ והעליהום התקשורתי על החרדים. ביקורת מוצדקת או שזה באמת איזשהו קמפיין מתוזמן? אילון, בואו נתחיל איתך. תראו, צריך להבין שכל דבר שאנחנו שומעים עכשיו בתקשורת זה חלק מקמפיין הבחירות כזה או אחר. אנחנו נמצאים במקום שבו התקשורת מסקרת את הבחירות וכל דבר יש בו אג'נדה. יש מישהו שדאג לייצר את הסיפור הזה שהוא ככל הנראה פייק ניוז, לפחות לפי המידע שאני נחשפתי אליו. שבו באמת יש ועדת חריגים שעובדת קשה מאוד ולא באמת יודעת להבחין בין בקשה כזו או אחרת לגבי האישיות שעומדת מאחורה. ומכאן ועד להגיע למקום שבו 90% להגיע לאמירה שבו 90% הם חרדים, זה מוגזם וחסר פרופורציות. אבל זה משרת הרבה מאוד. אבל למה עשית את בדיוק, רציתי שתגיד למה עשית את הקישור לבחירות? אולי זו סתם שנאת חרדים. שנאת חרדים, אני לא יודע, אבל אני כן יודע שזה משרת הרבה מאוד אג'נדות, כי עולם הבחירות היום, יש בו דיכוטומיה ברורה בין ימין חרדים לבין כל מה שאיננו חרדים. Mm-hmm. כלומר, מנסים לצבוע את הימין כמקום שבו כל המערכת בחירות הזאת היא ימין פלוס חרדים ודתיים. כלומר, אנחנו לא נצליח לשכנע אתכם לא להצביע לנתניהו, הוא אולי קיבל את ההכשר, אבל ננסה לשכנע אתכם שחברות בקואליציה עם החרדים היא זאת שכבר לא לגיטימית. זה מה שאתה אומר. בדיוק. הודיה. בדיוק, זאת אומרת, בבקשה, הודיה. זאת אומרת, נאמר שם במפורש, המשפט בסו-קול תחקיר הזה, המשפט של נתניהו סוגר, ישנה רכבת אווירית של מצביעי נתניהו בדרך ארצה, ואחרים נשארים בחוץ, זאת אומרת, המשפט הזה נאמר שם מפורש, ולא צריך איזשהו ככה דמיון אורייני כדי להבין מה מסתתר, מה המסר מאחורי הדברים. עכשיו, יש פה אבל איזשהו באמת סיפור מאוד מעניין, כי הכתבה הזאת היא זכתה לכותרת תחקיר. עכשיו, אני מודה שראיתי אותה היום בבוקר, ביום ראשון, כי בליל שבת לא ראיתי אותה, ולמשל, אחד הפרטים אגב, תמיד שיש תחקירים נגד חרדים או דתיים או מתנחלים בערב שבת, אני יודעת שזה כדי שלא יוכלו להגיב מיד. בזמן אמת. אחד הפרטים שקפץ לי ככה מיד לעין, וגם ככה צייצתי את זה היום בטוויטר, וזה זכה שם לידי הרבה תעודה, זה שהמסגור היה מאוד מאוד ברור, כל החרדים הם קומבינטורים, הם איכשהו רימו את דרכם כדי לקבל אישור להיכנס, ולעומת זאת כמה חילונים ישרי דרך ומללים לא ידעו לרמות בדרך הנדרשת ולכן נותרו ללא מענה, והובא סיפור באמת בלי ציניות מחמיר לב של אדם שהוא דוקטור תושב יפו שאימו התגלה אצלה סרטן והייתה מאוד חולה, והוא הגיש בקשה לוועדת החריגים והתשובה הגיעה מאוד מאוד מאוחר, ועד שהתשובה הגיעה אימו כבר נפטרה. עכשיו, אבל הקשבתי למה שהוא אמר, והוא אמר, הגשתי בקשה, הוא אמר בסביבות 22 בינואר,
הקנדים, ושם רוצה לנסוע לקנדה, ענו לי תוך חצי שעה, התשובה הישראלית הגיעה רק ב-31 בינואר, יום אחרי שאימא נפטרה. עכשיו, השמיים נסגרו, הסגר האווירי החל ב-25 בינואר. זאת אומרת, ב-22 בינואר לא היה בכלל למי להגיש בקשה. ועדת החריגים הוקמה, הוכרז על הקמתה ב-31 לינואר, וב-1 לפברואר, השר שטייניץ, שהיה השר הראשון שהיה ממונה על העניין, ניסח בכלל את הכללים, מי יעמוד ככה ברשימת הכללים, ויחשב כחריג שמותר לו להיכנס במסגרת אישור של הוועדה הזאת. ככה שאת אומרת, יש, נתנו לזה איזושהי כותרת תחקיר, באיזושהי משבצת תקשורתית מאוד יוקרתית של, של אולפן שישי בחדשות 12, הכל על סמך כמה ציוצים ספורדיים של אורי מסגב, שהלך באופן אקראי לנטבג וראה שם אנשים בלבוש חרדי יוצאים מטיסות, וזה זכה לכותרת תחקיר שבאמת אפילו המשפט הקטן הזה, שפשוט יש פה איזושהי חוסר התכנות לתאריכית, זאת אומרת ב-22 כן. לא היה לך לא, למי להגיש את הבקשה הזאת. לא, אבל יותר מזה, אני רואה את... ומאז זה עושה כזה בז מטורף על כלום, זה פשוט כן. סיפור לא נכון, זה סיפור לא קיים. ואני רואה מאז כל הזמן עוד ועוד תיעודים, שהטיסות שהן מגיעות מאירופה, מפרנקפורט, הן לא עם חרדים. נחתה מהטונה, מפרנקפורט, היום נחתה טיסה מדלהי, כאילו... אנשים שם, הנושאים שם לא חרדים, זאת אומרת, כן. יש שם גם, נובן, גם אנשי משרד החוץ, בבית מדינת ישראל עכשיו זה נושא אחר לגמרי, כן. ואיזשהו... אז בעניין התקשורתי את רוצה להגיד לא שמה? שיש פה קמפיין, אני מסכימה עם אלון, שיש פה איזה קמפיין מתוזמר, מבוסס על עבודה עיתונאית גרועה וכושלת, כן. שזוכה לאיזושהי תהודה, כן. שבאמת, עכשיו... אם הייתה מגיעה ממקור אחר, הייתה מושלכת מכל המדרגות. עכשיו, יחד עם זאת, אנחנו רואים את זה כל הזמן. כלומר, זה קורה גם עם הסיקור של הפרות הסגר בפורים. יש חוגגים בירושלים, יש חוגגים בתל אביב, ביפו, וכל כלי תקשורת מתעד בזעם את ההפרות הסדר, הסדר והסגר, בעצם בחברה שאיתה הוא לא מזדהי. אילון. תראי, קודם כל זה היה מקסים לשמוע את הודיה אומרת, זה פשוט לא נכון, ממתי קמפיינים זה דבר נכון? זה היה נחמד נורא, באמת, זה גרם לי לצחוק. אבל... העניין של הפרות הסדר, באמת בהתחלה מה שהיה מסוכר זה אך ורק חרדים, עכשיו כבר אנחנו רואים יותר הפרות סגר מסוכרות גם בקרב החילונים, אבל במבט אוהב. כן, נכון, אבל זה גם הרבה יותר, זה הרבה יותר מצטלם, הפרות, מצטלם יפה וגרפי, הפרות סדר חרדיות, מכיוון שכולם לבושים באותו דבר. יש משהו גרפי בזה, גרפי גדול מאוד. כולם שחורים, עם כובעים, עם... אני לא מסכימה, אני לא כל כך מסכימה. בעיניי, התמונות שאנחנו מראים עכשיו, מצטלמות יופי. האמת שזה בחוץ, לפחות זה לא נראה בתוך מקום סגור. אני רוצה להגיד משהו על התמונות, אם אתם נתקלים בתמונות של... ישיבות שמתכנסות ויש שם הרבה מאוד אנשים בלי מחיצות ובלי קפסולות. מדובר במתווה שמוסדר עם הממשלה לגבי בעצם מוסדות ירוקים. הם נחשבים מוסדות ירוקים כי או שכולם מחוסנים פעם שנייה או שהם מחלימים. וכשלא יודעים את זה, אז שולחים תמונה כזאת של הרבה מאוד אנשים, ואז קל לציבור להשתלח. זה בדיוק מה שאני אומר, אני אומר בדיוק את מה שאת אמרת, יש, אין אמת בעניין, יש גרפיות בעניין, זה גרפי, זה מצטלם טוב, זה כולם נראים צפופים, וזה מעין איזה בלוק שחור אחד גדול, שהיא תמונה כמעט אומנותית, וזה מצטלם נהדר בעיני האנשים. תראי, הדברים האלה, כל מה שאנחנו רואים, זה בהחלט אנשים שמסקרים, העיתונאים והתחנות הטלוויזיה, הם כאלה שמסקרים את הצד שאיננו חלק מהחיים שלהם. בתוך ערוצי הברודקאסט, אין חרדים, ויש איזה חרדי כזה, אתה יודע, תלה תאנה כזה או אחר. נכון, או חוזר בשאלה כמו השותף לתחקיר של לוקאץ' כפי שהבנתי. עוד היה, מה את רצית להגיד על זה?
יש באמת את העניין הזה, הערב אני חושבת שהיה אפשר מאוד לראות את הטון הסלחני כלפי מסיבות הפורים בתל אביב בסוף השבוע, הגישה הייתה כמו הציבור לא יכול יותר, כאילו באמת די, כבר הגענו לאיזושהי שאה וזה הקדיש את העניין, חייבים לשחרר. את ההתפרקות הזאת, כן. כשבאמת כלפי הצד החרדי אין את הגישה הזאת של עכשיו הם כבר לא יכולים יותר. וחלק מהעניין הזה, בדיוק כמו שאלון אמר פה, שזה גם נובע באמת מהזהות של המסקרים. כי כשאתה מסקר את האנשים שדומים לך, אתה יכול להתחבר לתחושה הפנימית הזאת, של הצורך כבר לצאת לרקוד ברחובות, כי אי אפשר יותר שנה היינו סגורים בבית. וכשאתה לא מבין את הצורך הפנימי העמוק, ללכת לטיש של הרב שלך בפורים, אתה באמת לא מבין אותו, ואתה נכון. מסקר אותו בתור איזושהי הפרה מופרעת, של למה אתם מסכנים את כולנו, בשביל איזשהו מנהג כן. מוזר ומסיקים על החלוטין. אני רוצה לומר, כן. אני רוצה לומר שכל הפרה היא בלתי נסבלת. כן, נכון. בואו רגע לא ננסה לחבק את המפירים באשר הם. כל הפרה היא בלתי נסבלת, כי אנחנו רוצים באמת כולנו לצאת מכל הבלגן הזה. וחשוב שכולנו ניכנס לתוך משטר אמיתי ולעמוד בהנחיות ובכללות. כן. אבל באמת, מבחינת התקשורת, זה נורא יפה וגרפי ורחוק כזה לסקר את, את ההתנהגות הנוראה כן. של המגזר החרדי. אבל גם כמו שאמרת, זה חלק מקמפיין. כן, החבר'ה של החברים שלהם מהתקשורת, יושבים שם בשדרות רוטשילד ורוקדים, זה חברים שלהם, אתה לא יכול להגיד עליהם שהם נוראים. כן. בואו נלך לפוליטיקה, תראו דברים שאומר ליברמן היום, הנה. אין לנו את ה-VTR. אז אני אגיד לכם מה הוא אמר. הוא אמר שהוא מעדיף לשבת עם יאיר גולן על פני בן גביר, עוד היה הופתעת? לא. קודם כל, ליברמן הוא לא איש ימין, הוא לא זה שאמר שנתניהו לא מספיק ימין. כן, אבל הוא כבר מזמן הצטרף פה, הרי הפוליטיקה שלנו כבר מזמן לא ימין ושמאל, היא בעד נתניהו ונגד נתניהו, והוא כבר מזמן הצטרף למחנה המאוד מאוד נגד נתניהו, זה חוצה כל אידיאולוגיה, זה כבר ברמה אישית לגמרי, וברמה הזאת, זאת אומרת, הוא מעדיף איך תאיר גולן, שלכאורה נוגד כל דבר שהוא מאמין בו, כאיש נוקדים, כאדם שהיה לו איזשהם עקרונות לאומיים, כאדם שאולי חשב לנהל את הסכסוך בדרך כזו או אחרת, וכן, וכל דבר שהוא יכול להפיל את נתניהו, וכרגע בן גביר נמצא בצד של נתניהו, ויאיר גולן בצד שכנגד, אז הוא בלי להסתכל בעיניים ובלי לראות שום דבר, יהיה לך צד שכנגד. והמנדטים שלו כל כך קשיחים, אילון, והם יישארו איתו, למרות שהציבור הרוסי מאוד לאומי, נגיד את זה בהכללה, והוא כן בדנ"א שלו ימני. ליברמן זו ההוכחה למשפט שאומר שהמקום היחיד בישראל שאין בו אידיאולוגיה זה הכנסת. הוא מסתובב ודעותיו שבשבת כמו... אבל צריך לזכור דבר אחד, ליברמן יש לו גרעין חזק מאוד של מצביעים רוסים שכנראה גם לא באמת מעורבים ביומיומיות הישראלית, והוא רוצה להרחיב את בסיס התמיכה שלו על ידי מתנגדי נתניהו, זה נורא נורא פשוט אסטרטגית. יש לו את השישה מנדטים, חמישה שישה מנדטים קבועים, תני לו להוסיף עוד אחד או שניים, והוא יכול לשנות את המפה. והדרך הזה לקחת אחד או שניים ממתנגדי ביבי. כך שהציניות הכל כך בוטה שיוצאת מההתנהגות של ליברמן במערכת הבחירות, היא מסיקה לכל התעשייה הזאת ולכל הדבר הנפלא הזה שנקרא פוליטיקה, וכנראה שזה חלק מהמשחק. כן, כנראה שעוד ילמדו גם ממנו. אילון זרמון, הודעה קריש חזוני, תודה רבה שהייתם איתנו הלילה. כמובן נשמח לדבר איתכם שוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב, תודה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים עם משהו אחר לגמרי. היום תזיין באדר 73 שנים למתקפה על שיירות נבי דניאל והמתקפה לשיירת יחיעם, כבר חוזרים.